From the first time I saw you in the swimming pool, I knew I loved you. To how many girls did you say that? Actually, I said it a few times before. But with you, it feels so different. What's different? You know me only one day. Maybe it's love from the first look. הלו, כן, עידן, תשמע, אני אדבר איתך אחר כך. הלו, כן. קרמבו, תקשיב לי רגע! עידן, אתה מכיר שיש לי מקרים שאני לא יכול לדבר? אז זה בדיוק מקרה כזה. אני באמצע משהו מאוד גדול, נדבר איתך מחר, מבטיח. סבתא חיה מתה! לפני שעה התקשרו אליי מהבית חולים. לא יכול להיות. אני אבקש משירלי שתבדוק את זה מחר על הבוקר. טוב, דיווחת לבני? ברגעים כאלה חשוב שתהיה חזק נדבר איתך מחר. Something wrong? Nothing's wrong, honey.